אז מה קורה כולם? כאן בן, והיום אנחנו בסרטון חדש של רובלוקס. היום אנחנו משחקים בסימולטור. כמו תמיד אני אשים את הקישור שלו בתיאור. אז מה שהבנתי, יש לי את הדובי הזה. אני צריך לקחת את הדברים האלה ולחוץ עליהם. ברור. אוקיי. מגיע לאחד, ואז אני מקבל מיקסים. אוקיי, אז מה? הבית. מה הוא רוצה? יש לי רק דוב. הוא נתן לי את כל אלה. אוקיי, אני מניח. אוקיי, טוב. הוא אחד, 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 שתיים, אחד. אז אני ברור שאני אשים את אלה. אוקיי, הוא נתן לי דברים נובים, אבל אני מניח שהם יעזרו לי. אוקיי. כן, כולם לחצו. אני צריך ללחוץ על זה עוד פעמיים. אוקיי. עכשיו אני צריך לנוחת על זה שלוש פעמים. אוקיי. אז אני אחזור לכם שיקרה משהו מעניין. אוקיי, אז אני רואה שלמטה רשום שהאג אינבנטורי שלי מלא. נכנסתי לפה ואני יכול... לא? לא הבנתי. אוקיי. No in... אוקיי. של שופ. יש לי אלף ואני יכול לקנות את זה, ואני יכול גם לקנות את זה שאני ממש לא רוצה. אז 4,000. אוקיי, אז איך להגיב על זה. אוקיי, אז נראה לי שהבנתי מה אמורים לעשות עם הביצים האלה. אני אמור ללכת לפה. ואז זה נותן לי משהו רנדומלי. מכל אלה, כאילו, יש אחוזים. אוקיי, אבל נראה לי שיש לי אחד מהכי טובים. עוד מקימתי. פוקס? אוקיי, אז עם הביצים האלה אני לא אתקדם. אין שום הורטלים לשום מקום, כי לא ראיתי. שנייה, מה זה? אוקיי. חשבתי
לי שזה פורטל למקום אחר, אבל זה רק 10 יעלומים. אוקיי, אז איך פותחים את זה? אוקיי, אוקיי, אז השגתי 3 ביצים, כאילו פתחתי אותם בואו נלך לקחת את מה שהוא קומפליט ואז אני צריך לשלם לו את שאלה. אוקיי, אז נראה לי שזה הסרטון היום. השגתי קצת חיות, לא ממש הבנתי איך פותחים את השער הזה חוץ מלשלם לו יותר מדי כסף. אז ביי.